טוב, אז היום איפשהו, גם לשמחתי וגם לצערי, הגיע לדבר הזה. לצערי מסיבות ברורות, ולשמחתי, כי אם זה לא היה מסתיים ככה, סביר להניח שהוא היה נזרק לפח, או דורכים עליו, או לא יודע מה, או שהוא פשוט היה גוסס לאיתו, כמו האחברון הזה. אז כמה מילים, מלכודות דבק זה חולרה. זה בדיוק מה שאתם רואים כאן. יש פה אכבר, אופה, רגע. יש פה אכבר עם זעמן מטבעות שניסה לעלות על המלכודת כדי לאכול אותו. האכבר כנראה גסס שם לא מעט זמן. הוא חרבן את חייו מהיסטריה. נתקלתי במחרסמים שממש חרסמו לעצמם את הרגליים כדי בניסיון נואש לצאת מהמלכודות האלה. הם פשוט מתו מדימום ואובדן דם. זה פשוט נוראי הדבר הזה. אם הייתה לו אפשרות, הוא היה פשוט מחבק לכל אחד ואחד מכם את הנעל, רק תדרכו לו על הראש ותגמרו עם זה. אז הסרט הזה, עבור הנחש שהולך להסתיים יותר טוב, והטריק עם מלכודות דבק הוא להשתמש בשמן בישול. שמן בישול, אפשר למרוח אותו, אפשר גם להשתמש בתרסיס. אז כבר, אם אני כבר משחרר אותו ועוזר לו, נעשה מזה משהו קצת יותר, תפוצה יותר רחבה, כדי שמי שיתקל, ונתקלים בזה גם כשלא מניחים את זה, זה כל מיני ארגונים גדולים וכל מיני אנשים שקוראים לך, מצאתי, whatever, לא חשוב, נתקלים בזה. אני בחיים לא הנחתי את החרא הזה ונתקלתי בזה לא מעט, אז על מנת שתדעו, זה פחות או יותר דמלכודת דבק סטארטר קיט. אז בשביל הקסם הבא אני אצטרך נחש דבוק על מלכודת דבק, איזשהו כלי נוח עם ריפוד כזה כדי שזה יהיה יותר נחמד. אני רואה שהוא חלקית מצליח לשחרר, אבל הוא שעות דבוק על זה, אז אין מצב. תרסיס שמן, כשמרססים אותו, רצוי מאוד להימנע מלהרטיב יותר מדי את אזור הפנים והאף, כי זה בלגן. זה יכול לגרום לחנק ולכל מיני דברים כאלה. השמן הזה בעצם ממיס את הדבק, והנחש יכול להשתחרר בעצמו. אפשר לעזור לו מעט, אבל הרבה פעמים לא צריך, אם זה לא נחשים מאוד מאוד קטנים, וגם אז לא תמיד, אז בדרך כלל לא צריך לעזור, ואם כבר עושים את זה, אז מאוד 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 בעדינות, ועם כיוון הקסקסים, לא מכיוון הזנב לראש, אלא מהראש לזנב, אחרת אנחנו נשאיר לא מעט מההנחה של הדבק. וכמובן מין כזה דבר, אפשר להוסיף אחר כך טיפה חול כדי שהוא לא יצא החוצה עם ג'יף עליו, אבל זה לא מאוד מאוד קריטי. ניגוב קל של העיניים ואפשר לשחרר. אז זה לוקח זמן, אני לא יודע אם זה ילך כמו שצריך מבחינת המהירות, אבל זה לוקח טיפה זמן. אני מרסס באופן כללי על כלל הדבק, כדי ששטח הפנים, גם אם משהו ישתחרר, שלא ידבק מחדש, וגם על ה... זה נראה טיפה כמו סבון, אני עושה את זה בעדינות, טיפה על הנחש עצמו, הוא קצת נלחץ מזה, אבל זה לא נעים לו, זה קריר, וזה... אבל אני רואה שזה כבר מתחיל לעשות קצת את העבודה, זה קצת שאריות, אני צריך גם זווית כלשהי, אז... אני אעשה את זה ככה כדי שאני אוכל לרסס, אחרת זה לא יצא. זה ממש השאריות של השמן. עכשיו זה יותר טוב, הנה הראש כבר מתחיל להשתחרר, הראש שוחרר, מישהו פה קצת היסטרי ובצדק. רגע, זוז מפה. עכשיו אני יכול למלא חופשי, כי אני לא אחנוק שום דבר. אז לעכבר הזה זה לא הולך להיגמר ככה כמו שאמרתי, אבל הנה הנחש כבר משתולל סביב עצמו. החלק הזה אני רואה שהוא קצת יותר בעייתי. הדבר הזה גם עוד רגע נגמר. והזווית לא מאפשרת, רק דקה אני אניח את הטלפון. שנייה אחת. זהו. עכשיו, זה כבר כולו שוחה בשמן. זה ממש לתת לזה כמה דקות.
נחמד מצידו, שלמרות שתפסתי את זה ככה, הוא לא ניסה, לנשוך אותי. יכול להיות שהוא עוד ינסה. לגיטימי ואני אבין. בואו נראה. כן, זו, אני טיפה מעשה את זה בעדינות. לא, לא תמיד, הנה הוא כבר משחרר, לא תמיד אפשרי לעשות את זה. כשעובדים עם צפה זה קצת יותר מסובך, אין שום סיבה לגעת ואין שום סיבה לעשות שום דבר. זה ממש ברמה של פשוט לרסס ולתת להנחש לעשות את העבודה, ותסמכו עליו שהוא יודע ויכול לעשות אותה. במקרה הזה אני קצת רוצה לחסוך לו, אבל אם זה הולך בכוח, אסור, אסור, אסור להתאמץ. כי זה פשוט יגרום לקרעים פנימיים בין האור לבין לבין האיברים, או שזה פשוט יקרא לו את הגחון, זה גועל נפש. אני רואה שבינתיים זה הולך במהירות סבירה, אז אני אשאר איתכם פה. הוא ממש בעוד רגע וחצי משוחרר כולו. שזה נחמד, הנה הוא משחרר את עצמו, יש עליו מלא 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 ג'יפה. בינתיים אביא איזה כיסא או משהו כדי שאפשר יהיה להניח עליו את הטלפון, כי אני אצטרך עוד רגע את היד השנייה כדי לנגב אותו מעט. פעם. וואלה, זה אפילו עובד, ומישהו כבר שוחרר אותו. ואת זה לצערי אני אזרוק לפח, שום דבר כבר לא יעזור לו, אבל זה הולך להיות משוחרר. אז רק רגע שבטח הוא ייתן לי ביס לאותו דז, אני אשמור לו שנייה על הראש, נוריד ממנו כמה שאפשר. הוא לא נהנה מזה, אבל זה שוב חלק מהתהליך. סתם שלא, הנה אפשר לראות כאן שהוא כבר לקח איתו כמה חתיכות דבק, סתם לא כדאי שזה יישאר. לא שזה מאוד מאוד קריטי, אבל טוב. ומכאן אפילו לא מנסה לנשוך, שזה מאוד נחמד מצידו. הם בדרך כלל, או הנה רק דיברתי, הם בדרך כלל נורא מגילים. כן, בסדר, זה לגיטימי. זהו. אז זה היה מאוד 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 זריז. הוא אם לא היה, כן, תודה לך. הם זאת אומרת, זה אם לא היה מקבל עכשיו בוסט של שמן, כנראה היה מת שם. אבל עכשיו יש לו הזדמנות לחזור לטבע, בתקווה שבפעם הבאה הוא לא יסיים ככה. ולמטה אני כבר ארד לאיזה אתר בנייה ואשאיל מהם 20 גרם חול ויהיה בסדר. חג שמח, ואל תשתמשו בחרה הזאת.